כן, אז יש לנו בפרשה הזאת את המפגש המפחיד שכל כך יעקב פחד ממנו עם עשיו אחיו, ויש לנו את המפגש של יעקב עם שרו של עשיו, המלאך שויאבק איש עמו עד עלות השחר. יעקב אבינו, שלימו דאבהן, לשון הזוהר, השלם שבאבות, אותו אחד שעובר כור היתוך, שאי אפשר לתפוס בשכל כמה אדם נרדף, כמה האדם הזה עובר תלאות בחיים שלו, אם זה בבית עם אח שלו עשיו, אם זה ללכת לחפש את האישה היהודה, עובד בשביל שתי בנות 14 שנה, ועוד 6 שנים בצונו של לבן, ואחרי כל זה הוא רודף על אחריו לרוגו, רשע מרושע הזה, ויש לו פה גדול שהוא אומר לו, אתה רואה איזה רשע, הוא עובד אצלו 20 שנה, והוא אומר לו, הבנים בניי, הבנות בנותיי, הצון צוני, הכל נשאר שלו, ימח שמו, 20 שנה עובד, זה שלו. וכל אשר אתה רואה, לי הוא. ימח שמך, איך שלך? איך שלך? יצחק הלך, קיבל אישה ככה. גם האמא שלה, ונתנו לה מתנות. פה הוא לוקח לו 14 שנה עבודה, בשביל לקבל אישה. רבותיי, הבן אדם הזה פחד. סברנו כבר שבוע שעבר, הזכרנו. הרמי עובד אבי, בשמיים נחשב לו שאיבד את יעקב אבינו. כי מחשבה של גוי מצרפה, הקדוש ברוך הוא למעשה. עובד אבי. הוא בא, ביקש לבן לעקור את הכל. רצה לקרוע, די, לגדח חס ושלום קרן ישראל. אבל זה לא נגמר. סיימת איתו, מתחיל עשה. אנחנו לפעמים רואים בחיים שלנו, בוא'נה, זה לא נגמר. סיימנו עם אמן, עברנו לאורש, סיימנו עם סנחריב, זה כאילו, זה כל הזמן גלגל שלא נגמר. סיימנו עם זה, הגענו להיטלר עם מחשמו, סיימנו איתם, הגענו לפה לארץ, מלחמות אין ספור. כביכול, נאמר שעכשיו יש תקופה של שקט, אז סיימנו עם מלחמות, מלחמה על הבית. נלחמים בקדוש ברוך הוא, בתורה, במצוות. בכל דבר שקשור ליהדות, מלחמת חורמה. מלחמת חורמה. לעקור את הכל. לא להשאיר זכר, כי אכל את יעקב ואת נווהו ישמו. יעקב אבינו כבר התפלל עלינו. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. מיד אחי, מיד עשיו. אחי שעושה עצמו כאחי, ומיד עשיו שמתנהג כמו עשיו הרשע. משתי הבחינות האלה ואחד יעקבים. והבחינה הקשה ביותר, רבותיי, זה מבחינת מיד אחי. מיד עשיו ידענו לעמוד יפה מאוד בכל הדורות. רדפו אותנו, היכו אותנו, תמיד שמרנו על הגחלת של התורה, במחיר חיינו יהודים קפצו לאש וצעקו שמע ישראל בגאווה וגאון. אבל הקטע של המיד אחי, של חיבוק הדוב הזה, של בואו נהיה עם אחד, כולנו יחד, אוי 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 אוי, כאן זה כבר נורא והיום. כאן זה כבר נורא והיום. כשאתה רואה את הזאב עם השיניים חשופות, אתה יודע שהוא זאב, אבל כשהזאב מתחפש לסבתא, אתה כבר בצרות. כשהזאב מתחפש לסבתא, אנחנו בבעיה. רבותיי מראים עצמם כאוהבים, דואגים, למה הם דואגים? רבותיי, עשיו גם היה נראה כדואג ליעקב אבינו. הוא מנסה להראות שהכל זה לטובתך ולמען הילדים, שכל מיני דאגות כאלה ירחם השם מכאלה דאגות. כל אחד צריך לדעת. יעקב אבינו מסתכל עם העיניים הכי נכונות בעולם. והוא יודע שלא יכול להיות שמעשיו יצא משהו טוב. רבותיו, מרשעים יצא רשע, נקודה. מרשע יוצא רע. לא יכול, רבותיי, לצאת ממשהו רע, משהו טוב. רע זה רע. מטוב יוצא טוב. היוצא מן הטמא, טמא. יוצא מן הטהור, טהור. אין הוקוס פוקוס. תסתכל תמיד מי עומד מאחרי הדברים. מי עומד שם, זה מה תקבל.
אל תצפה לי. בואי נה, חשבתי שהוא, בואי נה, הוא ממש בחור טוב. יזהרו מהבחורים הטובים. רבי יהודה הנשיא אמר, יזהרו מן הצבועים. אין יותר גרוע מהם. אין יותר גרוע מהם. ויעקב אבינו מחדיר לעצמו בתוך הראש, מיד אחי, מיד עשיו. נכון הוא אחי, אבל זה עשיו הרשע. מה הרשעות שלו? הוא רוצה להרוג, או שהוא רוצה להרוג את הרוחניות, אחד משניים. הוא לא רוצה לתת לי להיות כמו יעקב אבינו. הוא לא רוצה לתת לי להישאר במתכונת שלי. מפריע להם שאתה לומד תורה. מפריע להם שיש תלמוד תורה לתינוקות של בית רבן. מפריע להם שיש בית כנסת. מפריע להם שיש ישיבות וכוללים. מפריע להם כל דבר שמוכרים לולבים גם מפריע להם. הכל מפריע להם. הם רוצים שהילדים ילמדו קוראן וילמדו נצרות. הכל ילמדו, ילמדו הכל, ילמדו על האימקה, ילמדו על הבודה, הכל תלמד. רק חס ושלום שלא תעיז לדבר על תורה. כי אכל את יעקב ואת נווהו ושמו. ואנחנו צריכים לדעת, רבותיי, להיאחז במקום הנכון. ויעקב אבינו פחד, פן יבוא ויקני אם על בנים. אתה אמרת היטב והיטיב עמך. רבותיי, טוב זה רק תורה. אין טוב אלא תורה. אתם יודעים מה זה אלא? רק. אומר התנא באבות, ואין טוב אלא תורה שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו. דו לכם, אם זה טוב ואין מאחוריו תורה, זה לא טוב, זה רע. לא נוכחת בזה עכשיו, אתה תיווכח בזה בהמשך. מרשעים יצא רשע, נקודה. טוב זה תורה. אין משהו אחר. מתי שאדם יתייחס לחיים בצורה הזאת, הכל יקבל תמונה אחרת. לחשוב שיכול לצאת טוב ממה שהוא רע, זה כמו שתגיד לי, מעץ תפוזים יגדל תותים. מה אתם אומרים? יש דבר כזה? אם העץ באוש, פירותיו באושים, לא יכול להיות משהו אחר. לא יכול להיות שמענבים יגדל לך תפוחים, ולא מתפוחים ענבים. מה ששתלו, זה מה יגדל. קוצים, יוצא קוצים. עשיו הוא רשע. לבן הוא רשע. עם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. יעקב אבינו שומר את עצמו. יעקב אבינו מתרחק מלבן. איך יעקב אבינו שומר על עצמו בבית לבן? אתם יודעים איך? הייתי ביום החלני חורב וקרח בלילה, ותדעת שנתי מעיניי. מה יש לך יעקב אבינו? מה אתה כזה רעב ללחם? מה אתה לא סומך על הקדוש ברוך הוא? יש בורא עולם. מה אתה צריך לישון עם הצון, לקום עם הצון? זה היה מקום מדברי. במקום מדברי בלילה קרח וביום חוממים. לך לישון! לך ביתה! יעקב אבינו היה בשדה. שם היה ישן. למה? אני מעדיף בקור ליד כבשים ועיזים, פרות, שברים ועגלים, אבל לא להיות על יד העגל הזה, שלא ילמד ממעשה ורעים. הרמב״ם אומר, תדע לך, אדם צריך להתרחק מחבורת רשע. ואם אנשי מקומו אנשי רשע, צריך לעבור למקום אחר. ואם אנשי עירו אנשי רשע, לעיר אחרת. ועם מדינתו למדינה אחרת. ועם כל העולם, אומר רמב״ם, ילך ויגור בהרים בתוך המערות ויתבודד. כדי שלא יתרבב ברשעים, כי דרך האדם ללמוד במעשה הרשעים. שמעתי מה שזה? זה הטבע שלנו. אנחנו מנסים להיות דומים למי שאתה. תגיד לי מי חברים שלך? אני אגיד לך מי אתה. לא לחינם הלך הזרזיר אצל העורב, אלא שהוא בן מינו. זה החברים שלך? דעו לכם רבותיי, אין דבר יותר נורא מחברה רעה. הבן שלך תסתכל עם מי הוא מסתובב. חברים רעים? אח שלי, בערבית קוראים לזה סטנה שוויה. לא, ילד טוב. צודק? עדיין, בינתיים. תמתין, ואתה לא תאמין לתוצאות. הבן שלי עשה דבר, לא מאמין! ישנת בשמירה, מה אתה לא מאמין? מי נתת לו להסתובב? הבת שלך היא מי מסתובבת? מי החברה שלה? מה היא רואה אצלה בבית? מה נתנו לה לאכול שם? אולי נבלות וטרפות? במי אתה מאמין? בבני אדם? בבני אדם שלא שומרים? איך אפשר לסמוך עליהם? הגמרא אומרת, אם על עצמו לא חס, איך עליך יחוס? את בניו הוא לא שומר. את בנותיו הוא לא שומר. את עצמו הוא לא שומר. הוא חי עובר על קריטות ומיטות בדין, אתה סומך שישמוך על הבת שלך? איך? איך? ריבונו של עולם.
תגיד לי מי החברים שלך, אומר לך מי אתה, רבותיי, אתה מתערבב עם אנשים לא טובים? תחכה בסיבוב, זה יגיע. אתה רוצה לחיות טוב? הולך את חכמים יחכם. ורועה כסילים ירוע. מי שהולך עם כסילים ירע בסוף. הולך עם טיפשים, יהיה כמוהם. אין מה לעשות, רבותיי, זה כימיה פשוטה. זו מציאות עולם. אל תנסה להצטדק ולתרץ, ואני לא, ואני... אין אני לא. כולנו בנויים כך. אדם שיחיה עם חברה שלא מקללת, הוא לא יקלל, גם הוא יהיה גוי. לא מקללים שם. זה לא מקובל, תקלל. אם לך בבת אחד, אתה מבין שאתה היית, אתה לא חוזר על זה. חברה שמקללת? שם, אם אתה לא מקלל, אתה נראה מוזר. מה, לא אמרת איזה 7 פעמים את המילה הזאת והזאת? על הבוקר זה 17 קללות ככה, כבניין טוב. זה טירוף הדעת. ילד קטן גדל. אותי אבא אחד. יום אחד ניגש אליי בשיעור. אומר לי, הרב, אשתי אומרת לילדה, תראה איזה מטומטם אבא שלך. אבא שלך פגר. אבא שלך אהבל. אבא שלך שמן ומכוער. זה אשתו. אם זו אשתו, מה צריך אויבים, תגידו לי. אומר, והילדה באה אליי, אומרת לי, אבא, אני מפגר. מה אני אעשה לה? בסדר, וכולם, איזה חמודה. אם זה היה קורה בתקופה שלי, היא הייתה מאוד חמודה. הייתה מקבל פצצה בפנים, היא הייתה עפה, שיותר בחיים שלה, אתה מוצא מילה כזו בפה. מי היה מייז פעם להרים את הראש שלו מול האבא, להרים את הראש מול הסבא, הסבתא, מאדם מבוגר? באיזה דור אנחנו חיים? למה? כי נותנים לזה לגיטימציה. איזה חמוד, איתך. אבא רואה את הבן שלו מקלל. ראית איזה גבר? ראית איזה? אומר לחבר שלו. איזה גבר. תעמיד אותו במקום, איך אתה מדבר? זוז, לך תעמוד שם, לך. איך תעמוד בפינה? אני לא מדבר על העקות. אנחנו לא מרביצים, אנחנו לא חמורים. אז אחד יגיד לי, פעם היו מרביצים, פעם גם לא היה מכונת כביסה. זה לא הדור הזה. היום לא מרביצים. ואותה היום זה דור אחר לגמרי. היום צריך לתת לו להבין, שמע, תגיד, תעמוד שם. מה אתה מדבר? מה זה הסגנון הזה? אתה יכול להתבייש? איך אתה מתנהג? אנחנו צריכים להבין, רבותיי, דברים שאסורים, אסורים, אסור להם להיכנס למחנה שלנו, אנחנו נותנים להם להיכנס דרך הדלת האחורית, ואנחנו מעלימים מים, כאילו לא קרה כלום. מה אתה רוצה שאני אעשה לו? אני רוצה לראות שהוא ירד למטה ולשבור את השמשה של האוטו. מה אתה עושה אז? מה? למה? אתה יודע כמה זה עולה? וכמה עולה הנשמה של הבן שלך? כמה עולה החינוך שלו? מה, אתה מטורף? לא אכפת לך אם הוא מסתובב? ילדים קטנים בר מן... אתם זוכרים, לפני שנתיים, שלוש, לא זוכר, שנתיים נראה לי, ככה משהו בסוגנון הזה. אבא אחד התחיל לצעוק, מה הוא צעק? הוא קולט שהבן שלו כל היום רואה, הוא בילד בן 7, רואה סרטים פורנוגרפיים בלי סוף. מה זה? מה נתת לו? אתה נותן לו אייפון ומה אתה מצפה? שמה הוא יעשה? שהוא יזרק בזה שש בש? מה הכלי משחית הזה שנתת ביד של הבן שלך? שאלתי. הוא רוצה! אבא אני רוצה אקדח! דום דום! תן לו. תן לו לראות, בשכנים, זה, מה אכפת לך, הוא עשה את העבודה בשבילך. אתה תיתן לו אקדח? אבא אני חייב, משחק בחשמל. אתה תיתן לו סתירה. אתה רוצה למות? למה? כי אתה מבין שזה סכנה. אני רוצה להגיד לכם. שמי שמקל ראש סימן שהוא לא מבין שזה סכנה. לא, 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 הוא ילד, הוא קטן, הוא ילד. הוא ילד? אז מתי צריך לחנך אותו? תעבור לו בגיל 17. אל תעשה ככה! אבא, חפף, חפף! שלא רואה לך גם איזה רסיה לתוך המוח. אתם יודעים איזה דור אנחנו נמצאים? תורפים! בן קם באביו, בת קמה באימה, קלה בחמותה. אין תוכחת, אי אפשר להוכיח אף אחד. אז מה תחכה? שיצא העגל הזה? צריכים רבותיי ללמד ולחנך. מי שלא מבין מה זה חינוך, חנוכת המזבח, מתקרבים לחנוכה. מה זה חנוכת המזבח? מה זה חינוך? אומר רש"י, כל דבר שעושים אותו פעם ראשונה נקרא חינוך. אתה רוצה לחנך את הבן שלך? זה רק פעם ראשונה, זה רק ההתחלה. כשהוא יגדל זה כבר לא חינוך. זה יהיה אילוף אולי. אולי תצליח. אנחנו רוצים להצליח?
רבותיי, צריכים להבין דרכו של עשיו, שלח אותו, תן לו לעשות מה בא לו, וזה הרחוב היום. ואנשים היום, רבותיי, בדור שלנו חושבים שהשיטה היא תן לילד שלי, אני לא אשים ממנו כלום. רוצה לומר לכם משהו, מי שלא יחסיר עם הילד שלו כלום, שיצפה פגיעה. אין לי ספק אחד למיליון בזה. ילד שמקבל את כל מה שהוא רוצה, כבר אין לו מה לרצות, הוא מבין שכבר הכל מגיע לו. אני מכיר הורים שמספרים לי, אני נותן לילד שלי ליציאה כל לילה 300 שקל. ילד בן 12. יש לו כסף. ואז מה? מה זה השטויות הללו? והילד אומר, והילד אומר לי, אבא, זה לא מספיק. אני, אבא שלי, היה מביא לי לירה, מה מביא לי לירה? לירה היום זה כמו, תגידו, הביא לי 5 שקל. הייתי רוקד. ואם הייתי מעיז להקם את הפרצוף, הייתי מקבל סתירה והיה לוקח לחזרה, אומר, אין כלום. איזה משוגעים אנחנו, מציעים, אני אומר לכם, חינכו אותנו מטורפים. אני אומר לכם, היום, אני רוצה את החולצה הזאת. 800 שקל חולצה? תגיד, אתה משוגע? הוא רוצה את המכנסיים האלה, רוצה... יש לך נעליים? כן, אבל אני רוצה גם את אלה. אין דבר כזה לקנות נעליים כשיש לך נעליים. אבל יש לנו כסף! זרוק אותו בפח. מה, אם יש לך כסף, זרוקים אותו לפח? השם נותן לך מתנה, אתה זרוק אותה? תן את זה לעני. מה אתה מרגיל את הילד שלך לחיי רעבתנות וטיפשות? שאלתי. הבת שלך, הבן שלך, אני לא מקבל את זה ולא אקבל את זה לעולם, ודעת תורה לא תקבל את זה לעולם. זה לא נכון. הילד מתרגל לא ליהנות מכלום. כי תעמידו. הנעל הזאת לא, הוא רוצה טעים. הוא רוצה... מה זה הדברים הללו? איפה אנחנו חיים? תגידו לי, אתם. יש ילדים, יש להם בבית 700,000 משחקים. לא אומר לך, אין לי מה לשוחק. אתם יודעים מה זה? אני יכול לשים את המשחקים שלו ב-70 גנים, והם ישקעו בפנים. ואין לו במה לשחק. כי זה כמו אוהב כסף, לא יסבע כסף. ילד שאין לו משחקים, ויש לו רק משחק אחד, אז הוא שומר עליו, וואו, תשמע, זה מה שיש לי. הוא יודע ליהנות ממה שיש לו. רבותיי, אנחנו היינו ילדים הכי מאושרים עלי אדמות. אני רואה היום ילדים, אני מסתכל עליהם, אני מרחם עליהם, אין להם חיים. לא משחקי חברה, אין להם חברה, אין להם כלום. נתק מוחלט. נתק, זה מה שאני רואה. אני לא רואה קשר, לא רואה תקשורת, אין כלום. לקבל את כל מה שאתה רוצה, זה לא השיטה. ילד שמקבל את כל מה שהוא רוצה, תדעו לכם, גם ההתמודדות שלו בחיים, הוא לא יודע להתמודד. הוא יגדל, יהיה לו משהו חסר, הוא לא יודע להתמודד. הוא נכנס לדיכאון. מי שלמד לו לקבל את כל מה שהוא רוצה, הוא יודע בחיים שלו גם לעבור דברים שלא כל כך מסתדרים לו. צריך לדעת ללמוד וללמד את הילד, זה לא כל מה שאתה רוצה אתה מקבל. אני סיפרתי לכם, אני חושב כמה פעמים, אני פעם אחת הלכתי, הייתי גר בבני ברק, אני מדבר לכם לפני, זה היה משהו כמו 25 שנה, כן, 25 שנה. הייתי גר בבני ברק, רציתי לקנות אופניים, הלכתי לחנות במקום שנקרא מרום נווה, זה ליד בני ברק. זה המקום הזה עם המגדלים היפים ועם הגינה היפה באמצע, עם המים שהם שמו שלט על, הד... על, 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 על הכניסה בשער, יש כניסה מבני ברק, מול בית הקברות יש כניסה, אז הם שמו שלט שם, אין כניסה לחרדים ולכלבים. כן, אז אני הייתי שם עוד לפני השלט, כי אם הייתי אחרי השלט אז הייתי עף משם כנראה. הגעתי לחנות, היה שם איזה מוכר אחד כזה חמוד עם שערות חצי ים, חצי יבשה כזה. וכפיים בקצה האב, או שלום, אני שמע, איזה יופי, כן, מה אתה רוצה? אמרתי, שמע, אני צריך אופניים בשבילי. הראה לי, ראיתי שהוא רוצה את המחיר של הכתובה של אימא שלו. אז הבנתי שפה זה לא מקום לקנות. ובינתיים, תמיד עם הבן שלי, שמואל, אתם מכירים אותו, הוא ישב שם על אופניים, התחיל לנסוע. אז אני בא ללכת, הוא אומר לי, טוב, אם אתה לא קונה את זה בטח, אתה קונה לילד את האופניים. אמרתי לו, למה זה בטח? לא הבנתי, מה זאת אומרת בטח? אני לא קונה כלום. אני הולך. אז הוא צוחק. אתה רוצה להגיד לי שאתה תוכל להוריד את הילד מהאופניים? אין מצב שאתה לא קונה לו. אני חושב, הרגשתי שהבן אדם הזה דיבר את לא שמעתי בחיים שלי שטות כזאת, כאילו. שאלו, מה? לא הבנתי. אני רואה אותך, מוציא אותו מהאופניים. הוא אומר, לא הבנתי, מי האבא, אני הוא? הוא אומר לי, אתה, אבל אתה יכול להוציא אותו? אמרתי, אני לא צריך להוציא אותו. אמרתי לו, שמואל, קום מהאופניים, רד, בוא. הוא ירד, נתן לי יד, ויצאתי החוצה, בשיא הטבעיות.
הוא בא אליי, אמר לי, שמע, אני מוריד בפניך את הכובע. זהו, קודם קוראים לך כובע. בדבר שני, למה אתה צריך להוריד אותו? לא הבנתי. מה העניין? אומר לי, בעיניים, הנכד שלי יושב על אופניים, לא הייתי מצליח להוציא אותו בחיים. הוא היה מחבק אותה עם הרגליים, מתמרים אותו, הוא היה עולה עם האופניים. והייתי צריך לנתק אותו, והוא היה צורח ורוקע ברגליים, ואין ברירה, אני קונה לו. אמרתי לו, זה ההבדל ביני לבינך, כנראה. זה ההבדל בין עולם של תורה לעולם שאין בו. אצלנו האבא אומר מה לעשות, ואצלכם הילד קובע לך מה לעשות. את זה אנחנו צריכים ללמוד. ילד יגיד לי מה הוא רוצה, הוא יכול להגיש בקשה. אבל איך אמר פעם מישהו? יודע לקבל את הכן, תדע לקבל גם את הלא. יש ילדים את כאן את הדבר, לא. הוא אמר, ויהי, הוא ציווה, ויערוד. מה? אני אמרתי! את הזעתות הזה. אני גידלתי אותך, טמבל, נתתי לך בקבוק, לא ישנתי בגללך לילות, אמא זכבה אותך בבטן, תגיד לי מה לעשות? אין. ילד שיודע לקבל את האין, תדעו לכם, יהיה ילד חזק בחיים שלו, הוא יהיה איתן, הוא יעבור משברים, הוא יעמוד בהם כמו גדול. ילדים אומללים זה ילדים שמקבלים את מה שהם רוצים, תדעו לכם. אומללים. ותדעו לכם רבותיי, את כל התרבות המטורפת הזאת, אנחנו ינקנו מאדום, מכל התרבות האירופאית המטורפת הזאת. זה לימדו אותנו. בן שלי, נראה לך שאני לא אתן לו מה שהוא רוצה? למה? למה הוא צריך לקבל את מה שהוא רוצה? למה לא צריך להיות גם איזה משהו שיהיה לו איזה רצון למשהו וכיסופים, הכל הוא מקבל? אז איזה הערכה תהיה לו? למה? מי שלומד תורה מבין שיש לנו בעולם שלנו גם דברים שצריך לעצור אותם. אני רוצה, אבל אני לא עושה. כמו מאכלות אסורות, זה מאוד טעים, אבל אני לא אוכל. אני מאוד רוצה. אני לא עושה. אסור לאדם להגיד, אומרת הגמרא במסכת חולין, איכסא חזיר, מגעיל, סרטנים, צפרדעים, ג'וק מצופה, השתגעת, זה של סיני. מי אמר לך שזה לא טעים? יכול להיות שזה מאוד טעים. אומרים שיש בזה מלא חלבונים בג'וקים. אם אתה רואה סיני רודף אחרי ג'וק, אל תחשוב שהוא בא להרוג אותו, הוא מחפש ארוחה. מישהו סיפר לי, היה בסין, אני לא צוחק אתכם, היה בסין, הוא נבהל שהיה בחדר ג'וק, הוא צרח. הוא קרא לסיני, אמר לי, הרב, אתה לא מאמין. זה? אפילו לא בירך שעקוד עם מחייס, הוא ככה. אתם טורפים! אתם מבינים על מה אני מדבר, רבותיי? לא. הגמרא אומרת, צריך האדם, לא יאמר האדם, אי אפשי לאכול חזיר, אני לא רוצה לאכול חזיר. תגיד, אני רוצה, זה רוצה לאכול חזיר. אבל מה אעשה שהקדוש ברוך הוא אסר עליי? אני יודע לבלום. אתה מבין את זה? לא רוצה! חזיר זה מגעיל. מי סיפר לך את השטות הזאת? חזיר מגעיל? חז"ל אומרים שהבשר הכי טעים שיש זה חזיר. אין יותר טעים ממנו. חז"ל מאוד טעים, בשר מאוד טעים. למה אני לא אוכל? שאל אותי, הייתי מת עכשיו לאכול לאפה, מגולגלת עם חזיר ככה שהשומן נוזל, אבל אני לא אוכל כי השם אמר לא. מי אמר את השטות הזאת שזה מגעיל? מה, חזיר זה? למה מגעיל? תראה איך הוא נראה! מי שישמע איזה חתיכה הפרה. מה, יפה? לא, הוא נמצא בנכלוך. מה זה, הפרה נמצאת בבית מרקחת. נכנסת פעם לדיר, תעשה סיבוב, נראה אותך. תרנגולים, איפה מסתובבים? ראית פעם? מה אתה אוכל? מה אתה מבלבל את המוח? נכנסת פעם לבית מטבחיים, ראית מה הולך שם? מה אתה מקשקש? מה, זה קשור למגעיל? לא, שטויות, חזיר זה טעים. יכול להיות שסרטן מאוד טעים. פירות ים, פירות יבשה, לא יודע מה. טעים! למה אני לא אוכל? כי כך ציווה לי בורי, נקודה. אני לא אוכל בגלל ששמע לא טעים, שמע איכסה, מה פתאום? טעים! אני לא אוכל כי השם אמר לא לאכול. זה יהדות. כשרות? אני רוצה לאכול משהו. אני בודק. אני מאוד רוצה לאכול. וואו, איזה פלאפל, יאה! ואת הבטן שלך מקרקרת ואתה שומע את הבטן מדבר איתך. הכל זז בפנים. ואתה רואה את הכדורים, כתוב חופשי, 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 סלטים חופשי, כדורים חופשי, מחסניות חופשי, הכל חופשי אחי. מטווח, רק טירה, סע, צ'יפס, ככה, רק תוכל, כתוב כשר. אבל אתה יודע שכשר זה לא בדיוק.
בזמן. אז עם כל הקצב שעלה לי בפה ועם הכל אני משתלט, מסתובב הולך אחורה. יש לי כוח לבלום. יש לי כוח לעצור. רבותיי, ברחוב לא מלמדים בני אדם לעצור. בא לי, אני עושה. בא לי, אני עושה. וואלה, אח שלי, בא לי. מה זה בא לי? הקיץ בא לי עם סנדלי גלי. מה זה בא לי? מה זה הבלבול מוח הזה? בא לך, ובסדר. אז מה? מה כל מה שבא לך אתה עושה? לא! החוסן של האדם זה לדעת לא לעשות. בן תורה לומד איך לא עושים דברים. מישהו פגע בי, אני הלווים ואינם עולבים. יש לי מחסנית בפה לראות עליו, אני כותל אותו. שומעים חרפתם ואינם משיבים, עושים באהבה ושמחים בייסורים עליהם, הכתוב אומר ואוהבה וכצאת השמש בגבורתו. תבלום. אני רוצה לאכול? יא אחי, אין בעיה. אוכל כשר, הכל בסדר. חכה רגע. אתה רוצה לאכול לכם? תלת ידיים. אין לי כוח. עצלני. אין לי כוח. לאט לאט, תולי יפה. סובב את היד שהגיעו מהי לכל הצדדים. גם ביד השנייה. תגבי את ידיך. וינטלם וינסם, נטילת ידיים. ברוך אתה השם. לא ברוך. ברוך אתה השם. אלוקנו, מלך העולם אשר קדשנו בצדה וצבענו על נטילת ידיים. לא מנגבים באמצע הנטילה. לא מנגבים לפני. מסיימים, מנגבים. ואתה בראש שלך, יו, איזה לפה. אני מת לאכול כבר, אני קרוא. תלחת, לאט לאט. גש. שב. תחזיק את הלחם בעשר אצבעות. מרן שלך לא מפורש. עשר אצבעות כנגד עשר מלאכות שנעשות בלחם, כנגד עשרה תיבות שיש בפותחת ידיך, כנגד וכנגד וכנגד. עשר אצבעות לי יש. תחזיק. ברוך אתה השם. אלוקינו מלך העולם המוציא לחם, לא לחם מין, שלא תעשה ממחת, תגנוב אותה. לחם מין, גנבת ממחת, לחם מין הארץ. אוף, אני רעב! תרגע. תוך חתיכת, דבות בו מלח, ודוחן. עכשיו תתחיל לאכול. סיימת לאכול? כל הכבוד. כל שולחן שלא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלת מזבחי מתים. טוב, תגיד איזה הלכה, תגיד איזה פסוק, תגיד משהו. אפילו אם אמרת יחיד ורבים, הלכה כרבים זו הלכה. הכל טוב, השתבח שם ולעד. משנה ברורה אומר, טוב לאדם שיאמר, בתוך הסעודה מזמור לדוד, אדוני רואי לא יחסר, בנודה שירבית שאין אל מחות נעלן, למה זה סגולה שיהיה לו פרנסה בשפע? סגולות פתאום כולם יעשו מחר. סגולה, רבותיי, אני חושב שאני אתחיל, עבור, נראה לי שאני הולך לעשות איזה פטנט, סגולה גדולה להניח תפילין. סגולה גדולה לשמור שבת. סגולה גדולה לשמור תחת משפחה. נראה לי זה יעבוד יותר חזק. אולי נעשה איזה כזה נצא בכזה דבר, באיזה פטנט כזה, ונכתוב סגולה גדולה להניח תפילין. פתאום תורי אפילו את לפיד מניע. אתה יודע איך זה יכול להיות? זה סגולה, מה? סגולות כולם אוהבים. הלו. לפני שבוע, תקשיבו טוב מה אני מדבר איתכם. זה דברים שקורים לי ביום יום. לא שבוע מתקשר אליי מישהו. זה סייעת הדשמאית. כאילו עכשיו אני בא להגיד לכם שאני איזה... אני בעל במופת ובעל נס. ממש לא. זה לא אני. אבל אתה רואה, זה סייעת הדשמאית של רב. מישהו התקשר אליי שלשום. אמר לי, תשמע, רב, טק, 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 עברתי באדום, זה, יש לי משפט. פפפפ, מה אני עושה? אמרתי לו, ידידי, קבל שבת יותר מוקדם. רגע, אומר לי בטלפון, אני לא מכיר אותו בכלל. איך ידעת? אמרתי לו, מה? אני כל שבת נכנס לתוך השבת ועם הכנות, ואני לא יודע, לפעמים אני אפילו עובר את הזמן. אמרתי לו, אוקיי, זה מה אתה רוצה, אז תעשה. אבל איך ידעת? אמרתי לו, לא ידעתי, אני לא מכיר אותך אפילו. אבל אמרתי לו, כנראה, עכשיו אני חושב שכנראה, בגלל שאתה לא עוצר באדום בשבת, כנראה גם שם לא עצרת באדום, אז אתה מקבל קנס, אז תסדר, אז... איזה יופי! אבסורד! שבוע שעבר מתקשר אליי אחד, הרב! אחד התלמידים שלי שעבר, הרב, מה שאני עושה לא הולך, אשתי לא הולך, אין כסף, לא הולך. תראו, תגיד לי. אתה מברך ברכת המזון בכוונה? שתיקה. הוא לא עונה, פתאום אומר לי, את האמת? הוא הולך עם כיפה. אנחנו לא מברכים ברכת המזון. תראו, מה? ברכת המזון זה המלצה? שפת עשי מדורי, תגיד, המטורף. וואלה, הרב. אני מתחיל לברך ברכת המזון בכוונה.
זה היה יום רביעי, כמדומני, יום שישי בצהריים, הוא מתקשר אליי, לפני שבת, הוא לא יכל להחזיק את זה בבטן. הרב! אתה לא מאמין! התחלנו לברך, בום! נכנס לי אשתי פתאום כסף, טאק, קיבלו אותי בעבודה בזה, פעם פעם, באו ללא כסף! זה לא יופי, תמשיך! ברכת המזון, זה כל הברכה של הבן אדם. ואדם מברך ברכת המזון בכוונה, זוכה לשפע. אדם נוטל ידיים בכוונה, כמו שצריך, יש הלכות נטילת ידיים, אתם יודעים כמה הלכות? איזה מים קשרים לנטילה ואיזה מים פסולים. בואו ניקח לכם משל דוגמה הכי פשוטה, שהרבה בטח לא יודעים אותה. אדם הולך לים, בסדר? הולך בקיץ לים, כמובן ים נפרד, אם לא זה ערוב. זה מכת ערוב. מכת ערוב, מעובבים, אנשים ונשים ירחם השם. דבר שכין ברד ערוב. הרוב דבר שכין ברד, מכת בחורות, זה מה שיש שם? זהו הולך. אדם שמגיע על הים, הוא הלך לחוף נפרד, והוא רוצה לאכול לחם. עכשיו, אתם יודעים, הוא ילך עד שם, יעלה בו מדרגות, ייטול ידיים, הוא מתייאש. הוא רוצה ליטול מים מהים, ליטול ידיים. לוקח את הספל, ממלא מים מהים, נוטל ידיים מברך, ברכה לבטלה. לא נטל את הידיים. למה? מים של ים פסולים לנטילת ידיים, כי כל מים שאינם רואים לשתיית כלב פסולים לנטילת ידיים. הבנו? מה כן מותר לו? לטבול את הידיים בים, כי טבילה כן. אחד, שתיים, מגביה מברך על נטילת ידיים. שמחלוקת מברך על נטילת ידיים, על טבילת ידיים, על נטילת ידיים פוסק מרן שולחן ערוך. הנה לנו רבותיי, דבר פשוט, הלכות נטילת ידיים. אז יש הלכות נטילת ידיים, איזה מים קשרים נטילת ידיים. יש לנו הלכות איזה כלי קשר נטילת ידיים. ניקב, הכלי, כונס משקה, מוציא משקה, לא יכנס עכשיו אתכם לכל ההלכות. כוח גברה, צריך כוח של בן אדם שיטול ידיים, ולא שזה דבר מאליו, ועוד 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 הלכות רבותיי, מים שנעשתה בהם מלאכה, דינים, בלי סוף. מים, נטילת ידיים, מי שנוטל ידיים כמו שצריך, מים ראשי תיבות מלא ידינו מברכותיך. מים ראשי תיבות מאושר מתנות ידיך. אדם שנוטל מים עם הרבה ידיים, עם הרבה מים, אמר הרב חסדא, כך אומרת הגמרא, אנא משאי מלוך אופני מיה, ויעבון לי מנשמיה מלוך אופני טיבותה. מה זה אומר? אני נוטל ידיים עם הרבה מים, ומה שמיים שופכים עליי הרבה שפע של ברכה. הבן איש חי עליו בשלום כותב, ספרו בן איש חי, הבן יוסף חיים עליו בשלום בגדד, זכותו להגן מקום ישראל, רש גלותא דבבל, ענק שבענקים היה. אומר הבן איש חי, אותם אנשים שנוטלים ידיים, אבל לא נוטלים כמו ההלכה, שכאלה באים, לא יודע מה הם עשו, ממטרות, מה הם עשו, השק השם יודע. הוא רץ לאוכל, אין לו זמן, יש השכרה, צריך לעלות תמת, הוא מחכה שם. לעילוי נשמת, לעילוי בטנת, הוא עושה איזה נשמת. הבטן שלו רוקדת שם, מעניין אותו מהמת, איזה מת, בזכות המתים החיים עושים חיים, תראה איזה אוכל. זה מטורף! זה מצחיק אתכם, אותי זה מזעזע. בואי לה, באת לעלות את הנשמה שלו, באת לאכול פה, לאכול לך ביתה. באת לפה, והכי מצחיק שאם רב בא לדבר, שכאלה, השור הזוהם, עוד פעם הביאו אותם. אז מה אתה רוצה שיבואו לפה, קוסם? מה אתה רוצה להלטוטן, יוציא יונה מהכובע? בואי לה, בן אדם נפטר, יא אבל, פה בא להתחזק, לא רוצה, לך הביתה. אתה רוצה ללכת לראות להלטוטן, לך לקרקס. פה זה מקום של תורה. מת לא מעלים עם יונים מהכובע, נשמה, מה לעשות? עם ברכות, אתה מברך? הוא מברך, אני שומע אותו. הוא גם יאכל בשבילך, שש, אל תאכל. הוא מוציא אותי, אני בקפוש אותך, אני יוציא אותך החוצה, אתה מבין? אני מוציא אותך. מה זה הדברים הללו? תגידו, אני אולי נשמע בוטה, אבל אני אומר לכם את זה בלב פתוח. אחים, באת לבן אדם, הבן אדם סובל בעולם הבא. מי שהיה רואה מה קורה למת שם, למעלה, כמה הוא צריך את העזרה של אותם אנשים שבאו, היה מתבייש בעצמו. למה באת לפה? מי ביקש? המת הזה אומר, מי ביקש זאת? מי יתחיל מרמוץ חצירה? מה אתה עושה פה? אבל יש מישהו שרוצה להגיד דברי תורה, הוא מפריע. יש כאלה ככה. רבי חנניה, רבי חנניה. רבי חנניה, רבי חנניה. אם רבי חנניה היה פה, נותן לך שתי בוקסים, מעיף אותך. מה אתה רוצה, רבי חנניה, יא אבל? מה רבי חנניה? הרב בא לדבר, רוצה לחזק, לא רוצה, לך החוצה, לא רוצה. מה אתה מבלבל? למה אתה מפריע לכולם? יאללה, שיעשו ערבית כבר. אתה צריך ערבית, אתה צריך ערבית, לא ערבית. לך הביתה. אני אומר לכם רבותיי, זה מזעזע. מה המטרה? אני אומר, הבן יש חי שאנשים נוטלים ידיים? נוטלים לא כמו ההלכה. קצת מים,
לא מגיעים בכלל לפרק, עושים כלי פסול, לא, עוברים על ההלכות. אומר הבן איש חיים, תדע לך, אותם אנשים ריב לשם עמהם. מה? למה? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, תראה, מילא לא היית נותן ידיים בכלל, נורא והיום. אבל אתה כבר נותן ידיים, אז למה אתה לא נותן כמו בן אדם? האם אין למישהו לא מברך, לא מברך, אבל אתה כבר מברך, למה אתה לא מברך כמו בן אדם? ברוך חתם, חלם, מי חלם, על מה חלם? בוא נעשה לו את הבת חלום. מה כתוב פה? לא יודע. מה ברוך חתם, חלם? ברוך אתה השם. כמה זמן זה יותר מזה שאמר ברוך חתם? כמה זמן? עוד ארבע שניות, חמש, מה אתה מדפיס דולרים? שאני אבין, כמה זמן זה יקר לך? אתה כבר מברך, דברך כמו בן אדם. ברוך אתה השם. אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו על נטילת ידיים. מה כל כך היה בעיה בזה? מתת? מרעב? קרה לך משהו? אולי אתה בהיריון שלא תפיל חלילה. לא, הכל בסדר נראה. ברוך השם, אתה שורד את זה. בכיפור, ברוך השם, החזקת מעמד מהלילה עד הלילה, הכל בסדר. ברוך השם, כוחו ומותניו. אז מה קרה? למה אתה משתגע? למה? כן. כשאנחנו מגיעים, רבותיי, באמת למצב שאנחנו מסתכלים באמת על העיקר והתפל, אנחנו יכולים להגיע לישורת. יעקב, הנה כל חייו הסתכל על עיקר ותפל. יעקב מלשון עקב, תמיד הסתכל על המטרה, על הסוף. אני לא מסתכל על הרגע. מה תרוויח שנייה? איך אתם יודעים, אתם מכירים את המודעות האלה? של זהירות בדרכים. מוטב לאבד רגע בחיים מאשר לאבד את החיים ברגע. זוכרים את זה? חבר'ה, תזכרו את זה. מותר לב לאבד רגע בחיים, לברך כמו בן אדם, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, המוציא נחם מן הארץ, על נטילת ידיים, פרי הגפן, לא משנה מה שזה לא יהיה, ברכת המזון מילה במילה, מאשר לאבד את החיים ברגע. רבותיי, ברגע הזה איבדת את החיים שלך. אתה תבוא לשמיים, אתה תבכה. טיפש, כבר בירכתי, אז למה לא כמו בן אדם? וזה מביא לך שפע. אז אדם שמסתובב עם אנשים כאלה שמזלזלים במצוות, גם הוא יזלזל במצוות. תגיד לי מי החברים שלך, אומר לך מי אתה. אדם שילדים שמסתובבים עם ילדים בחברה רעה, יהיה ילד רע. אדם שכל החיים ירדוף אחרי רצונותיו של בניו ובנותיו יסבול. ילד צריך ללמוד. יש קווים מדובים שלא אומרים אותם. יש דברים שאני אומר לך לא, ואתה תדע להקשיב גם ללא. אין מה לעשות. יש משטר, יש מקל ויש גזר. אתה תקבל, אבל אתה גם תיתן. אתה תקבל ותדע גם מתי נוצר. אני אומר לך לא, עד כאן תבוא ולא תוסיף. יעקב אבינו מאוד פחד מהתרבות המערבית, תרבות המזעזעת הזאת, האירופאית הזאת של עשיו. והוא אמר לי לעשיו, כשהם כבר נפגשו, עשיו אומר לו, בוא נלך ביחד. בוא נלך ביחד. אומר לו יעקב, תראה, הילדים רכים והצון עלות עליי, הודפקו מיום אחד ומתו כל הצון. אנוכי את נעלה לאיתי לרגל המלאכה אשר איתי. תשמע, אני הולך לאט. אתה תתקדם, תקדם, עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. סתם, לא רוצה להיות איתך ביחד. הילדים שלי רואים פה דברים לא טובים. אנשים לפעמים מרשים לעצמם לבקר במקומות שמה שנקרא רגע של אחד קטן של ראייה ואיזה פגיעה גדולה. פגעת בילד שלך. בום! תמונה אחת, רבותיי, לך תוציא אותה. דבר אחד שהוא לא ידע עליו, הוא היה תמים ופתאום הוא חטף אותו. לך תדע איך הוא יצא מזה. אחים שלי, הרחוב שלנו מפחיד. פעם היה כבוד. פעם היה דרך ארץ. פעם החברים, גם אם היו קצת לא טובים, הם היו בסך הכל בסדר. בסך הכל בסדר. וגם אז ציוו אותנו להתרחק. אז היום ירחם השם ישמור ויציל. אלכוהול, סמים, תינופת, מה אתם לא מדמיינים? יש ילדים שגונבים. למה? למה? כי הוא הסתובב עם חברה רע, הוא לא כזה. לימדו אותו את זה. אתם יודעים? פעם, היה פה תקופה, הנה, אני רואה, ברוך השם, שהיו מורים, אני רואה, חבר'ה, אחים שלנו האתיופים הגיעו לכאן, השם ישמור אותם. הייתה פה תקופה שהיו פה, מי שזוכר, איזה 40-50 חבר'ה אתיופים, מי שזוכר. יום אחד דיברתי פה על כיבוד אביהם. פה היה לי משרד מאחורה, מי שזוכר. סיימתי את השיעור, בחור אחד בן 24, בערך 23,
אתיופי, אומר לי, הרב, אני רוצה לדבר, התנחסתי למשרד, הוא בוכה, לא מפסיק לבכות, הוא מנסה לדבר, להוציא מילה, הוא לא מצליח. אמרתי לו, מה יש לך? נשמעתי, רגעת שתי מים. קראת אותי. אני, מה עשיתי לך? מה הרבצתי לך? מה קרה? בדיוק אותו יום דיברתי על כיבוד אביהם. אמר לי, הרב, אני באתי באתיופיה, לארץ, לפני 8 שנים. אמר לי, אני באתיופיה, אבא שלי מדבר איתי. הייתי מסתכל על הרצפה, בחיים לא הצלג, אז תסתכל לו בעיניים או אפילו בפנים. הראש לי למטה, אבא שלי ואמא שלי. אמר לי, הרב, הגעתי לארץ, היום אני מרביץ להורים שלי. אני מרביץ להם מכות. תראה מה עשו לי. אתה בוכה! אמרתי, לא יש לך על מה לבכות. תבוא לשיעורים ותתחזק. אמרתי לו, אתה צודק. אם היית נשאר באתיופיה, תאמין לי, זה לא נראה ככה. לצערנו, הארץ שלנו, יש פה הרס. יש פה אנשים שיש להם מגמה לקלקל. ואתה, אנשים באו מאתיופיה תמימים. באו מחונכים, באו עם כבוד. אתה רואה אותם היום, אתה לא מאמין. וזה לא אתיופים, זה עיראקים, זה פרסים, זה מרוקאים. אתם יודעים איזה כבוד היה פעם? יש לכם מושג לעדות המזרח, איזה כבוד היה? איפה כל זה הלך? מי היה מאמין פעם תימני מחלל שבת? זה, היית מספר, זה היה בדיחה הכי יפה בעולם. מה? תימנים יודעים לקרוא, יודע את התורה בעל פה. הם היו בגיל פה, בגיל 13, רבותיהם יודעים כל לחות שחיטה. יודעים גם לשחוט, בגיל 13. יודעים, אין דברים כאלה, הם קדושים וטהורים הגיעו לפה. עם הקמיס הזה, עם הג'לביה הזאת, עם סימונים. מה עשו? זרקו אותם לקיבוצים, גזרו להם את הפאות, עשו אותם גויים. היו לך חילונים, חילונים תימנים שלא מאמינים, כי בכל בכלל לא מאמין באלוקים. מה זה? מה עשו לנו? עשיו. עשיו הרשע וגונדדילה. קומוניסטים. מישהו הראה לי סרטון, אם לא הייתי רואה אותו, לא הייתי מאמין שיש דבר כזה. אומר לרב, בוא תסתכל. אתם לא מאמינים. שמעתם על סטלין ימח שמו ויאבד זכרו? אדם שהרג אנשים בעולם 60 מיליון. היטלר היה קטנצ'יק לידו, 20 מיליון. הוא פי 3. אבל אותו סטלין ימח שמו ויאבד זכרו, הרשע הצורר הזה. היה אדם רע. מישהו יכול להגיד לי מילה טובה על האיש הזה? ואנשים סוגדים לו עד אחרי שהוא מת. ותגיד לי, טוב, זה רושים, זה רושים משוגעים. לא! מראים לי סרטון בקיבוצים, מלמדים אותם את כל תורתו של... איזה תורה יש לסטלין? מורשת רבין. אני אדם לא יודע איזה מורשת הוא אישי. מה, כאילו מה? מה הוא אמר? לאכול עם יד שמאל? מה הוא לימד? איזה מורשת יכולה להיות? אני לא מכיר מורשה אחרת מחוץ מתורת צבאלו של מורשה קהילת יעקב. איזה מורשת? איזה מורשות יש בעולם הזה? מישהו יכול לספר לי? מורשת מייקל ג'קסון. מה הוא הוריש? את החתול שלו. מה, מה, מה? מה הבלפולי מוח האלה? מה הם שקרים אותנו? ואנשים, כן, מורשת, איזה מורשת? ספר לי עליה. אני רוצה ללמוד אותה, אולי אני אעשה. מורשת. מורשת. כן, מורשת, רוששו אותנו. הם לומדים בקיבוץ על מורשת סטלין. הם שרים שירים של סטלין. ואתם יודעים, והם עושים... אתם לא מאמינים שיש דברים כאלה. מראים להם את התמונות של כל של סטלין וכל העוזרים שלו. וכולם מצדיעים להם, וכולם משתחווים. רבותיי, אתם לא מאמינים. ואומר להם אותו איש בקיבוץ, בהקמת המדינה, אם יהיה לנו זכות אולי סטלין, היה לנו זכות, סטלין היה מבקר פה, הוא היה מתגאה. זכות. לראות צורר, רוצח, שרצח 60 מיליון. אתם מבינים על איזה מורשת מדברים? אנשים ריקים ופוחזים שניתקו את עם ישראל מהמורשת האמיתית כי גונוב גונבתי מבית העברים. תלשו אותנו, תלשו לנו את הפאות ואת הזקנים. נתנו לילדים שלנו, להורים שלנו ולכל אלה שהגיעו מכל תפוצות תבל. קדושים וטהורים, נתנו להם לאכול חזיר ולחלל שבתות, סיפרו להם שבארץ ישראל לא צריך לעשות את הדברים האלה. בבקשה, בואו נראה מה הם הצמיחו, איזה פירות. תסתכלו איך הרחוב שלנו נראה. פחד אימי. מי זה פחד יעקב אבינו? ועל זה הוא התפלל. הצילי אני נה מיד אחי, מיד עשיו. אני יותר מפחד מהקטע של החיבוק הזה של האחי. ברוכים הבאים לארץ ישראל, בואו, פה לא צריך פעוד, פה לא צריך שבת, זה רק מחוץ לארץ. תראו מה שעשו פה. יש חינוך היום? יש אידיאלים היום? יש איזה אידיאל שנשאר, הכל נרקב? יש לנו צבא?
יש צבא. בשביל לשמור על הערבים. תסתכלו איך אנחנו נראים, תראו לי, מישהו שיראה לי משהו אחד, יצביע עליו, יגידו, פה הצלחנו, אני אתן לו מה שהוא רוצה. יודעים למה? כי מי שעוזב את הקדוש ברוך הוא, אין לו סיכוי אחד בעולם להצליח. כשהולכים עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, זה ערובה להצלחה. כשעוזבים את הקדוש ברוך הוא, תעזבו מקור מים חיים לעצוב להם ברות נשברים אשר לא יכילו המים? מה ציפית? לשתות מים מהג'ורה ולשאול למה אני חולה? אחד שותה מים מהג'ורה ושואל למה הוא חולה. תענו לו תשובה. אתה שותה מים מזוהמים ואתה שואל למה? אם יש לך מקור מים חיים, מה אתה שותה מים מזוהמים? אין מקור מים חיים, רבותיי, יותר גדול ממי התורה. ואנחנו מחפשים שדות זרים לרעות בהם. יש בתי כנסיות ובתי מדרשות רבי יהושע בן לוי, היה הולך עם אליהו הנביא. הגיעו לאיזה מקום, שתי חנויות. אחת מוכרת בשר שחוטה. אתם יודעים מה זה? מקום נקי, בית מטבחיים, נקי, מבריק, זבובן שם. איזה בשר טרי, איזה בשר, באיזה רמה של בשר, איזה ניקיון, איזה כיף. חנות שנייה מוכרת בשר נבלה, מסריח, מלא זבובי ביטושים. נורא והיום, שם איפה הנבלות והטרפות והלכלוך, מלא אנשים עומדים בתור, אי אפשר להכיל, כמה? ואצל השני, ריק. אמר לו רבי יהושע בן לוי, תגיד לי אליהו, מה זה? אמר לו, זה? זה ימות המשיח. במקום של אבון ועבירה וטינופת יעמדו בתור. אבל בבית הכנסת, בית מדרש, מי שילך לסן, אני אגיד לו, תגיד לי, מי מת? אבא שלך מת? אתה משתתף. מה אתה משתתף? מישהו צריך למות שאני אבוא לבית הכנסת? מה זה הקשקושים האלה? אתם מבינים איפה זה אוחז? מזה יעקב אבינו פחד. רבי שמעון בר יוחאי מדבר על הדור שלנו ואומר, ויילה למיין דהבי באהו דרה. אוי לו למי שיהיה באותו הדור. ואשרה מי שיהיה באותו הדור. אשרה או אוי ואבוי לו. אומר הזוהר, כן. מי שיהיה בדור הזה ולא יחזיק מעמד, אוי ואבוי. אבל מי שיהיה ויחזיק מעמד, אשרה ואשרה חלקו, וואו וואו. כזה ניסיונות והוא מחזיק מעמד, וואו. זה אדם גדול. זה אדם גדול. עשיו רשע, הוא לא מצטער רשע רק בקטע הזה שהוא בא להרוג. גדול המחתיאו יותר מן ההורגו. יעקב הרבה יותר פחד מהקטע של אחי. זה הכי מפחיד. שרו של עשיו בא ורצה לעקור את הכל. מלחמת חורמה. ויוותר יעקב לבדו ויאבק ישימו עד עלות השחר. מה זה עד עלות השחר? עד הגאולה. מאבק איתנים. בין יעקב אבינו, שעקב מלשון עקב, סוף הדורות. מלחמת היתנים. ואלו אבק עד לרקיע. מה זה אומר לי שאלו אבק? חושך ענן וערפל. שבתקופה של העקב. כי הנה חושך יחסי ארץ וערפל לאומים. חושך. ערפל לאומים. ערפל של אומות. ערפל של כפירה. ערפל של שנאה לדת ולתורה ולקדוש ברוך הוא. כי נחושך יחסה ארץ וערפה לאומים ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך יראה. מי זה עלייך? מי זה עלייך? עליך, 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 עלינו. אותם אנשים שמתאמצים לבוא להתפלל שחרית במניין. מתפללים לשמור, מתאמצים לשמור את השבת ואת המצוות ואת הארת המשפחה. קשה לו! הוא לא מבטר. עלייך יזרח השם. וכבודו עלייך יראה. רבותיי, אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה. תקופה מאתגרת מאוד מכל כיוון. בין מכיוון הרוחני, בין מכיוון הגשמי, תקופה מאתגרת, מאתגרת ביותר. וכאן נדרשים אנחנו להיות אמיצים וחזקים. יעקב אבינו אפילו נאבק עם מלאך, לא נבהל. הסיסמה הכי גדולה זה לא להיבהל מכלום. זו הסיסמה. מי שנבהל, תדעו לכם, תמיד עושה את הדברים הכי לא נכונים שיכולים להיות. מי שנכנס ללחץ עושה את הדברים הכי לא נכונים. אתם יודעים, פעם הייתי בבית, היה יום שישי. אני מבשל, לכבוד שבת. שמתי סיר על הגז, עשיתי טעות, מודה. שמתי, בגדתי, גזלתי. שמתי סיר על הגז, שמתי שמן, ומישהו דיבר איתי בדלת, ושכחתי מהסיר.
ופתאום אש עד לתקרה. ארונות מלמעלה, ואשתי, הלכה הביאה ספל מים. בדרך החוצה, שוקה. מים בתוך שמן. מה, לכבוד? לכבוד? מים רבים לא יוכלו לכבוד. מה לכבוד? זאת יצידה. הלכתי מהר, אז מה תעשה? תחכי. לא נלך. הלכתי מהר, לקחתי את הסיר של הדליק לי הזקן עכשיו גם כן. לקחתי אותו ככה, שמתי אותו לרצפה, הבאתי את המכסה, סגרתי את הסיר, חנקתי את האש. כאילו עשיתי איזה קוסמות. יא! איך עשית את זה? למה זה כל כך מסובר, הסגור מכסה, ואיך עשית את זה? אש, חונקים, והיא פשוט איננה. היא לא צריכה חמצן כדי לעבוד. נסגר, אין! היא הייתה שופכת מים, הייתה שורפת את כולנו. אתם מבינים מה הלחץ עושה? מה אתה משתולל? קודם כל תנשום. כשאנחנו חסים ללחץ זה הכי בעיה. צריך לדעת רבותיי לנשום. כשאתה רגוע, יש לך זמן למחשבה, אתה חושב נכון. כשאתה לחוץ, אתה חושב הכי עקום בעולם. זה בכל דבר, זה בעבודת השם, זה בחיים, זה ככה. זה בחינוך ילדים, זה מה שאתה רוצה. צריכים לדעת. צריכים לעבוד נכון. ולא מספיק לעבוד נכון. יעקב אבינו לימד אותנו סוד. שלושה דברים הוא התכונן. תפילה, דורון ומלחמה. קודם כל תפילה. אח שלי תהיה המחנך הכי טוב בעולם. אם לא תתפלל, לא תצליח. תהיה הבנה הכי טוב בעולם. אם לא תתפלל, לא תצליח. אם השם לא יבנה, לא יבנה בית, שב עבנו בניו, וחבל על הבנייה. יהיו 800 שומרים על העיר. אם לא תתפלל, אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אם השם לא יעזור לך לחנך, שב חינך מחנך. ואם השם, מה שאתה רוצה, אתה יכול להוסיף על זה. זה רק דוגמאות. רוצים להצליח? להתפלל! יעקב אבינו מתפלל! תפילה יש לה כוח! כוח אינסופי! לא לוותר על תפילה! אני לא מדבר רק על תפילה, שאתה מתפלל תפילה עם 18. תפילה מהלב שלך לדבר עם האבא ולהגיד לו, אבא, לתעזור לי! אני רוצה אותך! אני רוצה להתקרב אליך! קשה לי! הוא רוצה לשמוע את זה. הוא מחכה לתפילה שלך. מדבר איתו! עם שפחו לפניו לבבכם בכל עת. קירום זולות לבני האדם. אלו דברים העומדים ברומו של עולם, בני האדם מזלזלים בהם. מה זה? זו תפילה! ברומו של עולם! פלל! אין משהו בעולם שהוא צריך פלל. הכל פלל. רחל אמנו? כתוב שם עיני לאה רכות ורחל הייתה יפה תואר יפה תמר אמרו עם חזל מה זה עיני לאה רכות מרוב שבכתה נשרו להריסים למה בכתה? ידע שצריך ליפול בחלקו של עשיו אני התחתן עם עשיו וירא השם כי שנואה לאה מה זה שנואה לאה? שנואים מעשה עשיו בעיני לאה ויפתח את רחמה לאה בוכה יום ולילה אני אהיה עם עשיו ריבונו שלום נסונה את הדרך שלו אני רוצה בית של יראת שמיים אני עם עשיו לא רק שהיא זכתה היא הראשונה שהתחתנה עם יעקב לא רק שהיא הביאה את רוב הבנים מיעקב ורחל היה לה רק שתיים ורחל הייתה איפה אבטוח ופיבת מורה שאני מסתדרת מתייפה למה לי מובטח שאני עם יעקב לא התפללה כמו אחותה תסתכלו את ההבדל שימו לב רבותיי פלל רבותיי, להתפלל. לא משנה לאן אתה הולך, ולא משנה מה אתה עושה. על כל צעד, בחיים שלך תפלל. פלל. יוצאים לדרך, תפילת הדרך. כל הזמן תפילה. ואני תפילה. תפלל. תפילה, דורון ומלחמה. הרותיים צריכים לדעת, צריכים להיות מאכין את כל החזיתות. ואז ודאי אדם שעושה את ההשתדלות שלו ואת התפילה, תבח שמו לעד, הקדוש ברוך הוא, השם לא ימנע טוב להולכים בתמים, השם נותן לו סיעתא דשמיא, הוא מצליח אותו. בעולם יעזור שנזכה להתחזק בתורה ויראת שמיים, להתרחק ממידות רעות, להתדבק במידותיו של אבות הקדושים, גאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.